התלונות החריפות שיש לנו להתחיל להתגמש, אבל ביום ראשון הקרוב מגיעה לוועדת השרים לענייני חקיקה הצעת החוק שלי בנושא קנאביס רפואי, שאומרת בפשטות כשרופא אומר שאתה צריך קנאביס, אז המדינה נשארת לך לקבל קנאביס, זהו, בלי התוויות ובלי מערך בירוקרטי שלם שכולנו מבינים שכל מטרתו בעצם לא לתת ולא כן לתת. אתה מבין אבל שאם הם יאשרו את זה, זה תהיה מין לגליזציה סמויה? לא. עכשיו, הדבר הזה אני לא רוצה לקפוץ לפני הזמן, הוא עדיין תלוי על בלימה, עדיין נמצא במאבק מאוד מאוד קשה. אני מבין את החששות של כל הסטיגמות שנוצרו בביירות במשך השנים, של מערכות כלכליות של לחצים, סט שלם של לחצים ושל אינטרסים, ולא פשוט, ולכן נדרשת כאן עשייה ציבורית. החוק הזה, אני אומר לכם, לא יעבוד בלי לחץ ציבורי. זה שהגשתי ושכנעתי והחתמתי, הכל טוב ויפה, ובסופו של דבר לא שומעים בחדשות, השרים שצריכים להצביע, ולא לחץ ציבורי ועיתונות והפגנות וכל מה כל הקמפיין שאנחנו רואים עליו. זה העבודה שלנו. כולנו מתפקדים. דעו לכם שבלי זה, מה השאלה, בוודאי, לחץ פוליטי ודברים פשוטים. בלי כל המכלול, זה לא רק, הנה, יש חבר כנסת, שם הצעת חוק ובזה נגמר, זה ממש לא כך, זה חוד החנית של מהלך הרבה יותר רחב שכל אחד ואחת מאיתנו צריך להיות בו חלק כדי להעביר את הדבר הזה. הצורה קלה, שבה אנחנו יודעים שזה עובר ומסתדר, זה עובר ביום ראשון בוועדת השרים, ואז זה גם בוועדת כנסת. היה וחלילה עדיין לא נצליח, נקשר, אנחנו לא אומרים נואש, עדיין אני אגיש את ההצעה כהצעת חוק פרטית, להערכתי יש לה רוב בקרב כלל חברי הכנסת. יש עוד הרבה מה לעשות, אנחנו לא יכולים להגיע למנוחה והנחלה ביום ראשון, שלאף אחד ספק, אז אני לא רוצה לטעת אשליות ביד אף אחד, בראש של אף אחד, אבל אנחנו נמצאים במקום הרבה יותר מתקדם ממה שהיינו לפני חצי שנה ולפני שנה, זה אני יכול לומר לכם בוודאות. אני רציתי רגע להפיין משהו מאוד מאוד חשוב שלא נותנים עליו את הדעת. יש אנשים, לדוגמה כמוני ועוד רבים אחרים, שמפתחים אי סבילות לכימיקלים. כולם יודעים על התופעות לוואי שיש לתרופות, שמתופעות לוואי הופכות למחלות בפני עצמם, חלקן מחלות חשוכות מרפא ונזקים בלתי הפיכים. אף אחד לא נותן את הדעת, ואומרים לך כל הזמן במערכת לכאורה הציבורית, מיצוי תרופתי, זאת אומרת אנחנו שבויים שלהם, יופי, אבל אין שום, אתה מבין, שום אומדן מה זה מיצוי תרופתי, שום אומדן לרגישים או שום תשובה לרגישים לכימיקלים. ואם יש אותי באופן אישי, לאף אחד אין זכות לקבוע לך איך לרפא את עצמך. נכון. זה חלק מתפיסת החירות שאותה אני מנסה לחלחל מתוך התודעה הציבורית וגם מתוך המערכת הפוליטית כחוד החנית של התודעה הזאת. זו דעתי האישית, אני נלחם על כך לא רק בנושא של הקנאביס והרפואה, אלא במגוון רחב מאוד של נושאים. אבל תפסת מרוב או לא תפסת. ואם אני אתחיל עכשיו לבוא ולהגיד, לדרוש ממערכת דברים ששינוי חד מדי ומהיר מדי נשאר בלי שום דבר מתאוותנו בידינו. אז אתן לך דוגמה למשהו שהוא מנהג, זה דבר שהוא לא רפואי. רק שתבינו, האסטרטגיה צריכה להיות, בואו נראה לציבור הרחב, בואו נרגיל את המערכת, שעושים את השינוי המהותי, והחוק שאני הגשתי מאוד מאוד מהותי. הוא אומר, כרגע הוויכוח על הגידול, החוק מדבר גם על גידול חופשי, הציץ או 2 או 3, ככה לא בצורה מסחרית, אבל על זה כרגע נתון הוויכוח, רק שתהיו מתקנים, יש כאן מהפך בתפיסה, בואו נשים את הרגל בין הדלת למשקוף, ומשם נמשיך. אני רוצה להעלות נושא שהוא מאוד ענייני מבחינתנו, אלה שמקבלים קניבס רפואי. מינון. אם אני רוצה לעבור, אני מקבל קניבס רפואי, אני נכה צה"ל, מקבל קניבס רפואי. אם אני רוצה לעבור למרפאה אחרת או לרופא אחר, אומרים לי, תחכה שנה, תחזור לכדורים,
למרות שאותו רופא יודע שהקנאביס עוזר לי, רגע לא להפריע, בבקשה, הקנאביס עוזר לי, הוא מחזיר אותי לכדורים, זה על פי החלטה מנהלית ולא החלטה רפואית. זה משהו שהוא מאוד מהותי ומאוד חשוב כדי לשנות את זה. אני מודע היטב למה שאתה אומר. זה ברברי לדעתי, זה עניין ברברי. אתה משכנע את המשכנעים, בדיוק. אני לחלוטין איתך בנושא. צריך להעלות את זה. אני לא חושב שזה על בשרי, אשתי לצערי הרב חולת פרקינסון וצריכה את זה, ואני רואה את ההבדלים בין ספק אחד לספק אחר, ספק אחד עוזר, ספק שני לא עוזר, כביכול אותה סיגריה, זה דברים מדהים. בקשר למינון, להגדרת מינון, הם קובעים לך 20 גרם להתחלה. אני אונקולוגי גם כן, אני לא בקטגוריה הזאת, אבל ישראל שכטר מטופלים פה, הוא בן אחי, הוא שנתיים 40 גרם מקבל, ואני אגיד לך את האמת, אני התחלתי להשתמש, אני השתמשתי שנים, לא נגעתי 3.5 שנים בכלום, הוא בא אליי, ראה אותי מתפתל בכאבים, אמר לי, קח את הקנאביס, אמרתי לו, אני יודע שאני לא נוגע בזה, הוא אומר לי, אל תהיה טיפש, הוא אומר לך, לקחתי 2 סטיבות ועבר לי הכאבים. מה שאני רוצה להגיד לך, שאני עליתי במינון ב3-4 חודשים, אני עליתי ל-40-50 גרם, ב4 חודשים אני צרכתי. ואני מעשן כבד, יש לי COPD, יש לי גידול בריאה הימנית, היה לי גידול לכיס השרץ שהוא נעלם לי ברוך השם, עשיתי עכשיו ציטוסקופיה, בזכות הקנאביס הרפואי, בזכות השמן ש... אתה מקבל הקרנות? אתה מקבל הקרנות? לא מקבל הקרנות ולא רוצה לעבור את ניתוחים, ואני גם לא אעבור ניתוחים. מה שאני אומר, זה המינון. הם קובעים בצורה שרירותית, הם נותנים שמן למטופלים. נתפח, אני אעשה שמן לבד, אני צריך שאתה תעשה לי שמן. יש על זה הרבה ויכוחים וזה לא הזמן. וגם להחזר הכספי של הזה או לנכים. מה לגבי מבקר המדינה ועניין ועדת חקירה בכל הנושא, שיש הרבה מאוד שמועות על כך אחד ממייסדי יש עתיד הוא סמנכ"ל טבע וכל מיני דברים כאלה, וצריך לבדוק לעומק את הנושא הזה, שהמון לוביסטים והרבה בעיות של אמינות בתוך הכנסת. במיוחד במשרד הבריאות שמוכרים תרופות לפוליו שלא נבדקו מחברות שמתו אלפי ילדים, וכואב לנו מהכל. משרד הבריאות לא איתנו. משרד הבריאות לא איתנו, צריכים להדגיש את זה. אני כמובן לא מתייחס לאדם כזה או אחר ולא למפלגה כזו או אחרת, לא לחשדות כאלו או אחרים. אני רק אמרתי באופן כללי ואני חזר ואומר על אף שאני יודע על מה אתה מדבר. ברור שסביב הנושא הזה יש מערכת כבדה מאוד של אינטרסים ושל לחצים כלכליים, חברתיים, וגם עניינים אפילו יותר יסודיים וכלכליים, עניינים של תודעה שהתפתחה במשך השנים, של פחד, של אפילו הייתי אומר שזה די מתאים לשלטון, כל שלטון, ימין, שמאל, זה לא משנה, שחצי מיליון אזרחים חיים בסוג של נרדפות. ואז אתה יודע, האזרח שחושש מהדפיקה על הדלת הוא אזרח כנוע, זה נוח. ועוד כהנה וכהנה מעגלים וסבכים של סיבות שמונעות בסופו של דבר מהדבר הפשוט הזה לפרוץ החוצה, אבל זה מתחיל לקרות. אי אפשר לעצור את זה, אנחנו רואים שאי אפשר לעצור את זה. לא סתם חברי כנסת פתאום משוויצים בכך שמשנה קנאביס. מבינים שהציבור שם. לכן אני רוצה לומר לך שאני אופטימי, אני אומר את זה בזהירות, אופטימיות זהירה, עוד ארוכה דרך, אף אחד שלא יחשוב שמחר בבוקר הכל נפתר, אבל התחושה היא שאנחנו בדרך הנכונה, אני מאוד מודה לכם. אמן. תודה רבה. שאנחנו צריכים להודות לך ולסמוך לך בכנסת. ראש הממשלה הבא. אני רוצה עוד ממש 5 שניות להודות לך, אני חושב